היי חברים, היום אנחנו באוטו. היום יש לאבא שלי יום הולדת, איזה כיף. אבא שלי מאוד מתרגש, נכון אבא? אמא שלי, אחותי הקטנה, ולי רמוש. אז עכשיו נגיע ואני אראה לכם איך אני הולכת. ביי. עכשיו אני אראה לכם איך הוא מתחיל. לא, איך מוחקים את זה? ולאבא יש שמחה. שוקולד בעיניים, חיים, שנדרק לי.